ירושלים. קאט השרץ עכשיו. אלדורון ג'אנצ'י שהולך פנימה, וזה יפה לדורון ג'אנצ'י. ג'אנצ'י מצוין. מכבי תל אביב, 3-0 מול הפועל ירושלים. ועכשיו... עושה את הכניסה, עושה את הנקודות. בורשטיין, לשלוש, בורשטיין לוקח חוזרות. ששון, כדור הזה בחוץ, בידיים של ארנול, נכנס! אלופת המדינה. מכבי תל אביב, אלופת המדינה בכדורסל. מכבי יכולה להשפוט את המשחק עכשיו עם תקלה שלשה. צורמי כספי, ירושלים צריכה לעשות עבירה, ירושלים לא עושה עבירה. פלוטל תל לשלוש! איזה כדור! זה הולך לטרנס פול, לא, איזה כדור! אותו לביינו, איזה מעלה! שוויון, תשעים! שני עבירה שלו, ניני איתו, לוקח את הסיגן הרחק, זהו! ווי, ביינו, רוצח את ירושלים עכשיו! מכבי רצה קדימה עם פרגו, בום! ומכבי לכדור אחרון עם מרכז אין, בום! בום! דוויד וייץ, שאוט! הישג גדול.